לילה, טוב, אנחנו בתיקונים חדשים, תיקון 55 שמסתיים בפסקה שמתחילה בקם אברהם סבא ח... אה, חסידה. אז אה, התגלות של אברהם אבינו בהקשר של התיקון הזה שם בבית המתרשו של הרמח"ל פתח ואמר ודאי כה אטוון דייחודה יתמר בה, בהו כה תאמר לבית יעקב דא קריאת שמע דליל טוב, אנחנו עוסקים הרי ביד החזקה, שהיד עכשיו היא חמש כפר חמש, ‫עשרים וחמש אותיות הייחוד של קריאת שמע, ‫שיש שם עשרים וחמש אותיות. אז בוודאי, ודאי, ‫כף ה' עתוון דיחודה, ‫בוודאי שב 25 אותיות הייחוד, יתמר בהו נאמר בהם, ‫כה תאמר לבית יעקב, ‫דא קריאת שמע דלאליה זו קריאת שמע של לילה, ‫כה, כה, כף תאמר לבית יעקב, ותגד לבני ישראל, כה תגד לבני ישראל, איך הוא עושה פה פרופרזה, זה לא הפסוק המתויק, לא כתוב פעמיים כה, אבל הוא מבין את זה ככה, כה תאמר לבית יעקב, ותגד לבני ישראל, אז בית יעקב זה הלילה, אגב אמרו באמת שבית יעקב בגלל זה התלמוד תורה זה לבנון שנקרא בית יעקב, סמינר כי בית יעקב אמרו זה אנשים ובני ישראל זה האנשים אז לכן ממילא מבחינה נקבית לילה, מבחינה זכרית יום, הכל מסתדר. כה תגיד לבני ישראל בקריאת שמע דצפרא זה בקריאת שמע של בוקר ואילן כה כה פעמיים כה מה זה חושב, השם, מהר מהר נון שערי בינה מגיעים לחמישים שזה המספר שקשור לבינה לקבלה אור מאימא לקבל את התורה מאימא, מבחינת הבינה, נקראת אימא, מההר ראשונה. הרי כל מה שאנחנו מקבלים זה תמיד מההר ראשונה, כי היא הכי קרובה אלינו בשלוש ראשונות. דאתמר, שהרי נאמר, משה קיבל תורה מסיני, דא יובלה. זה היובלה. אה... ‫אני שהתורה התקבלה אחרי חמישים, אומנם לא חמישים יום, ‫אומנם לא חמישים שנה, אבל כל ענייני החמישים הם תמיד הם תמיד קשורים בעניין של הבינה. אז גם מתן תורה היה בבינה, ולכן באמת ספירת העומר ‫הרבעים ותשע פלוס אחד. וזה מבחינת היובל הרי. ‫ובאמת לכן היה במשוך היובל. היה במתן תורה גם כעניין של שופר, ‫שהוא היובל, קרן העיל. אז, אז משה קיבל תורה מסיני דה יובילה, יובילה, זה היובל, כדן אנוכי השם אלוהיך מסטרא דאימא. ולכן, וכך אנוכי השם אלוהיך מסטרא דאימא, מהצד של אימא. אנוכי, טוב, אני מבין בזה מה שנראה לי כרגע זה שאנוכי הרי זה, זה בחינת כתר, כי זה, זה הדיבר הראשון בתוך עשר הדיברות, ו, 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 ואמא היא בבחינת, למרות שהיא בינה, היא, היא מכיוון שהיא אופה, היא, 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 היא התחתונה שבראשונות, אז היא כאילו מכתירה מעל הכל, ולכן הרבה פעמים היא נחשבת גם מקבלת את השם אהיה. שזה שם הכתר בגדול ו... וגם, וגם היא, באמת, היא באמת קשורה לבחינה של כתר כי יחסית היא כאילו כתר מעל התפיסה, מעל הראש מה עוד אני יכול להגיד גם כנראה השם אלוהיך מבחינת האלוקים פה זה, זה כנראה מרמז על בינה ובא ואשא אתכם על כנפי נשרים גדפין דה פרסת עליו אמא, וזה עוד פעם, גם הכנפיים הרבה פעמים זה בחינה אמאית, כי היא שוחכת, האם שוחכת על הבנים, באמת גם השילוח הכן קשור לעניין של הבינה, אז גם הכנפי נשרים האלה זה בחינת מי שבא מלמעלה ו... שוחך, נכניסיני תחת כנפך, כמו שאמר ביאליק. אה, והיה לי אם ואחות, נכון? אז, אז אה, היא שוחכת מלמעלה, אה, כמו גם הסוכר, גם הסוכה קשורה, הסוכר קשור, של הסוכר קשור לבינה. כל מה ששוחך זה תמיד עם הטלית, והטלית בחופה, והחופה, הכל הכל בינה תמיד, זה והבחינה האמהית מלמעלה. ובא ואשא אתכם בקפה נשרים, גדפין דה פרסת עליהו אימא ונטלת להון. הכנפיים שפורסת עליהם אימא ונוטלת להם, ואינון ענני כבוד. הנה, חיברנו את זה לסוכה. אול קובליהו בסוכות תשבו. שכחה חצי גניבה אמרו, כן, למדתי את זה, אבל... טוב, זה דברים מתחברים. ואינון שבעה חסדים מאימא יש בחינה באימא שזה שבעה חסדים. ‫שזה הרבה פעמים שבעה הבלים. הבל זה המילוי של שם סאג שקשור לאימא. ‫סאג הרי זה המילוי השני כנגד ה' ראשונה של שם הוויה. אני אומר את זה שישים ושלוש אז אם נוריד מ-63 את ה-YK ו-K עצמו, ‫אז נשאר ו' ד', א', ו', י', זה המילוי של שם סג והוא גימטרי ההבל ויש עניין של שבעה הבלים, כי מי אימא? הבלים עולה בדיוק מת. ואינון שבעה חסדים מאימא בכל אופן סוכות יש שם שבעה עננים, סוכות עם שבעה ימים כנגד שבעה עננים. סוכה צילה דמאמנותה. שינון שבעה חסדים אימא, סוכה צילה דמאמנותה. היא צל האמונה. ועוד, ועוד, סוכה, מה כבב... זה סוכה? כ"ו, ה"ס. כ"ו זה י"ק ו"ק, ו"הס" זה שם אדנות. שוש שו, וחמש. ואימא היא חופה, הנה חופה גם, על רישה דחתן וכלה. ולכן הסוכה היא כוללת בתוכה, היא כונפת תחת כנפיה, סוחקת תחת כנפיה את, את, את שני השמות האלה שהם תפארת ומלכות, שם הוויה בשם אדנות, החתן והכלה. דעד לא עיילין לחופה לא מתחברן, שעד שלא נכנסים מחופה לא מתחברים, והיא מחברת להון, והיא מחברת אותן. ולזמנה דעתה, כן לכן החופה ב, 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 בחתונה היא גם כן מאימא. ולזמנה דעתה כי על כל כבוד חופה, כתוב בישעיהו, בסטרא דאימא גם כן, דמאן דא אשתדל באורייתא, נטיל להו לקודשה ברכו ושכינתיה, ואמא שריה עליה חופה ודאי, כי מי, תקשיבו טוב, שמי שמשתדל בתורה, מי שמתאמץ בתורה, נוטל את קודשה ברכו ושכינתיה, הוא כאילו מחבר את, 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 את תפארת ומלכות. ואם השר יעלה חופה ודאי, ואם לכן שורה עליו חופה. ומסיתרא דחוכמה, אה, אוקיי, עכשיו זה כבר אנחנו עולים עוד, עוד כבר יותר למעלה. אז כבר אנחנו עכשיו עולים לחוכמה מהבינה, זה כבר י' ראשונה, ומסיתרא דחוכמה להנחיל אוהבי יש. דה יש חוכמה. מאין? כתר להשלמה, היא נוגה שלים, וואו, להשלים עונג שלם, להשתלם בעונג שלם. היא נוגה, כן, אני נכון. כן. אה, למה החוכמה יש? כי, כי היא יש מעין, עין זה כתר, והחוכמה יוצאת מהכתר, והכתר הוא בלתי נתפס, הוא עין. והחוכמה היא התחלת הגילוי, ולכן יש. שם השם מתחיל ביוד, אז הוא מתחיל יותר ביתר דיוק מקבוצו של יוד, אבל הקבוצה של יוד הוא רק קוץ, הוא לא נתפס, אז, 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 אז מתחילה התפיסה באמת באות הראשונה, שהיא יוד וזו חוכמה, ויש מאין. או, או, או החוכמה מאין תימצא, היא נמצאת מתוך העין. רק שנייה. אין. כן, להנחיל לאהבה יש. קצת ניתק לי ככה מה, מה, מהקישור הישיר לחופה. אבל כן, בגדול, תמיד כל הכוח של אימא זה בעצם ממה שמעליה. היא רק הקצה התחתון של כל מה שמעליה. אז אפשר לעלות גם אליה, ועולים גם לכתר פה בעצם. אז עולים לחוכמה שהוא יש, ועולים לעין שמעליה. זהו. ועוד לזימנא דעתי, ועוד שלעתיד לבוא, והיו לאחדים בידיך. לאחדים, ביטרן אחד. אחדים זה הרבים של אחד. השני אחד. Um, יש לי מה להגיד לשני אחד, הוא רק לא אומר את זה, הוא לא אומר את זה, אני אומר, כי אחד ועוד אחד הרי זה כידוע זה עשרה ושש. זה מדהים. אז באמת, אחדים זה שם הוויה זה, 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 זה איך שמהמילה שמה, אחד, א' ח' ד' אנחנו מגיעים לשם י' יתקרב, פשוט פעמיים. ועוד, אז אם נדע תבע והיו לאחדים בידיך, לאחדים בתריין אחד בידיך. ביתרניה דין דהנון כה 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 כמדי יתמר חוזרים לתחילת התיקון שלאור כל היד החזקה זה כה אותיות האיחוד אבל עכשיו שזה נהיה פעמיים אז זה, אז זה אחדים באמת זה כה כה שכבר אמרנו שזה בינה שזה נון בידיך ביתרניה דין דהנון כה כמדי יתמר ובהוא עלו ישראל לחולקה הילאה בחמישים יומין דפסח עד עצרת דאמא שרת עליום. אז עכשיו באמת אומרת במפורש שזה הסוד שעומד מאחורי השני האחדים האלה והיו לאחדים בידיך הזה. שאני אמרתי אחד ועוד אחד זה עשרים ושש אבל גם ב ב ב ב ב ב ב פה בתיקון הזה האחד מרמז לקריאת שמש שיש פה עשרים וחמש אז פעמיים עשרים וחמש זה נון ולכן קיבלנו את התורה בסוף חמישים ימים. למה? עוד פעם, הכל בגלל שאימא תאימא שרת עלי הוא. שאימא, שהרי אימא שר, שרתה עליהם. ויתמר בהו, ביום ההוא באו מדבר סיני. עוד פעם, ביום ההוא, ביום הזה, ויתמר בהו פעם, ונאמר בהם, ביום הזה באו מדבר סיני. דא סתימו דיובלה, זו, זה הסוד הסתום של היובל. Okay, עוד פעם, בגלל בחינת 50 נראה לי. מה אני לא רוצה פה רגע, מדבר סיני, סיני, כמה זה, זה סיני? אינו, 70 ועוד 60. 70 ועוד 60. זה 130 קל. טוב, זה גם מספר עם הרבה סודות, אבל לא, מסת... לא מתחבר לי עכשיו בדיוק. דסט אימודי יובלה בכל אופן. אז... אני, אני מסביר שסיני זה סוד היובל בגלל עניין החמישים שבו ותאמן ויחן שם ישראל ויחן ביחודה חדה ברזה דאחד הרי כתוב שווה ויחן שם ישראל לא ויחנו ויחן וגם עם נון סופית שם ויחן שם ישראל ויחן ביחודה חדה ברזה דאחד זהו אז, וסיימת את התיקון אז התיקון הזה כולו עומד על כוח קריאת שמע שבעצם מחבר אותנו עם 25 אותיות שהן חי"ד, חמש כפול חמש, מחבר אותנו עם עניין הבינה. וכל המורה הגדול אמרנו כבר שזה העניין של האחד שנמצא שם בתוך קרית שבועה.